טוב, אז נעמה פלס, מה שלומך? כן, טוב, מה שלומך? יופי, ברוכה הבאה, כיף שאת כאן. אנחנו ככה, אני אשאל אותך כמה שאלות ככה על העסק שלך, יש לך עסק ככה שהוא מאוד דומה לעסק שלי גם, ועברנו ביחד ככה מסע של ליווי עסקי, ואני אשמח שככה תספרי בכמה מילים עלייך, על העסק, מה את עושה? עברנו מסע, כן, אני מלווה נשות מקצוע, ליווי אישי, מקצועי, עסקי, שיוכלו לבנות את העסק שלהן מחדש, ואני קוראת לזה בניית עסק של מאסטרית. זה אומר לא רק להיות מאסטרית בתחום שלי, עם הקהל שלי, מומחית בתחום שלי, אלא גם מאסטרית בניהול העסק שלי, בלהניע אותו קדימה, בלשווק, בלמכור, ולעשות את זה בכיף. שזה איזשהו ערך ששמתי לי כל הזמן לבדוק אותו. אם זה לא כיף לי, זה כנראה לא מדויק. אז דורש אומץ. כן. יופי, אני אשמח ככה לספרי קצת מה גרם לך להיכנס לליווי עסקי. אוקיי, אז קודם כל סיבה מאוד רגשית כזו, שלנהל עסק זה לפעמים להרגיש מאוד לבד בניהול של העסק, ואין אף אחד שייצר עבורי איזה הדהוד כזה למה שאני חושבת ולמה שיש לי בפנים, ולא רציתי להיות לבד, זו הסיבה הראשונה. והסיבה השנייה, כן, העסק שלי פעיל ואוהבת אותו ואוהבת את מה שאני עושה, אבל הבנתי שמה שיש לי בפנים לא ממש יוצא החוצה בצורה שהייתי רוצה, בצורה מדויקת, בצורה ברורה, בצורה שאני, יהיה לי כיף להעביר אותה הלאה, בלי להסתרבל ובלי להסתבך. זאת אומרת, בעיקר מבחינה, אם אני מבין נכון, בעיקר מבחינה שיווקית, רצית להוציא את העסק שלך לפרונט, נקרא לזה לרשת. רציתי להוציא אותו החוצה, אבל גם בדרך זה לייעל את התהליכים הפנימיים בעסק. כי אם אני מבינה מה אני מוכרת ואני יודעת איך קוראים לזה, אז גם הליווי שלי הוא יותר מדויק, הוא יותר ברור, הוא יותר מניע לפעולה. לא רק את הלקוחות הפוטנציאליים החדשים, גם את הלקוחות הקיימים ואפילו את הצוות שלי. מעולה, אני אשמח ככה שתספרי קצת על דווקא על הדברים המאתגרים שקורים בתהליך ליווי עסקי, כי אני יודע איך זה נראה מהצד, אתה יודע, זה כאילו נראה כמו קסם, את באה לתהליך ליווי עסקי, ופשוט דברים קורים בלי לעשות כלום, או בלי להתמודד עם אתגרים, וזה ממש לא נכון. אז אני אשמח שככה תספרי קצת, מה האתגרים שחווית בתוך הליווי עסקי? איזה דברים התמודדת? אז האתגר הגדול ביותר, אני חושבת, מלווה אותי עד היום, זה כאבי גדילה. זה לדעת שהעסק גדל ומתפתח, ולשים לב לשינויים, וכל פעם לקרוא את המפה מחדש, וזה לא פשוט, זה כל פעם יש פיקים כאלה בעסק כדי שהוא ככה מבקש לגדול, ולא תמיד יש את הכלים הנכונים, או את הידע, או את התובנות, לדעת באיזה כיוון לפתח, ולכן באמת גם הליווי מאוד תומך בזה, בכל הכאבים האלה. עוד אתגרים זה הדיוק, לדייק כל הזמן, מה כן נכון לי, מה לא נכון לי, אם זה באמת אני, לפחות לי זה חשוב, אם זה באמת אני, או אולי קצת התבלבלתי פה בדרך, אז זה כל הזמן לחזור למקורות, לחזור למחשבה הזו, כדי שאני אוכל להוציא החוצה כמה שיותר את עצמי. מעולה. מה את חושבת עזר לך להתמודד עם גם עם הכאבי גדילה, גם עם הדיוק? אתה. מה עזר? היכולת שלך בעצם בכמה משפטים אני יכולה לחפור ולחפור ולהתבלגן ולהגיד הרבה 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 דברים סחור סחור, ואתה פשוט ככה חד ואומר לי, בעצם התכוונת ל-1, 2, 3, כן, ואז זה מסדר, ואז יש גם תחושת הקלה.
גם שמישהו ראה אותי ומישהו הבין אותי, וגם הקלה לעצמי, כן, אני יודעת איך קוראים לזה, אני יודעת מה זה. וזה עבר הלאה, אז יש פה איזושהי תחושה כזו של בית, מאוד חמימה ומאוד מזמינה, אז זה מאוד מאוד עזר לי, הנראות הזאת, וגם הלגיטימציה לקושי ולכאב, שלא תמיד צריך למהר לפתור את זה, רגע בואי נראה מה את חובה עכשיו, כמו טיפול, כמו טיפול כזה, לתת לגיטימציה למקום הכואב, והוא לא בעיה, הכאב גדילה הוא לא בעיה, אלא הוא מנוף כזה, או מנגנון שעובדים איתו, וכל הזמן הוא יהיה, וכל הזמן לעבוד איתו, אז זה מה שקיבלתי גם. כן, כאבי גדילה זה משהו שכולנו חווים, רק לא מודים בזה, אבל כן. זה תמיד כיף שיש איתך מישהו שיכול להגיד לך, זה טבעי, זה בסדר. כן. זה חלק מהמשחק, מה שנקרא. כאבי גדילה זה חלק מהמשחק, זה לגמרי. כן. אתה רואה, הנה אמרתי לך, אני אגיד 3 דקות משהו, ואתה בא ואומר במשפט אחד. אני אשמח ככה שספרי קצת על כלים או מיומנויות שקיבלת בתהליך הליווי. מה בעצם את יוצאת תכלס עכשיו? תן לי דוגמה. שיווק, מכירות, כתיבת תוכן, ניהול, בניית, לא יודע, סיסטמים של הדרכות. All of the above, כלים, אוקיי. Okay. אז קודם כל השיווק, הכתיבה, השתנתה לגמרי. אני חושבת שעדיין, בטח אם אתה תקרא את מה שאני כותבת, תשפר ותציע הצעות לשיפור ולדיוק, אבל התחושה היא תחושה של יותר בהירות, ולמי אני פונה, ואיך אני בכלל... עם כמה מסרים בכלל יש לי בפוסט הזה, אם אני נאמנה למסר, אז יש לי שם המון המון כלים לבדוק את זה, לקרוא בעצמי, לתת לעצמי משוב, כמו שיש לתלמיד את ה, לא יודעת מה, חשבונייה או בדידים וזה, ואז הוא כבר יודע לבד אם הוא הגיע לתוצאה, אז אני חושבת שהכלי הכי גדול שקיבלתי פה זה גם לדעת לבדוק את זה בעצמי, שזה... לפחות כמה שאני יודעת בנקודה הזו, אבל לדעת לעשות את המשוב הזה לעצמי, זה כלי מאוד גדול שהוא עוזר לי ומקל עליי, כי הייתי משחררת פוסטים ולא הייתי יודעת בעצם, לא, פשוט כתבתי לכיף, כתבתי כי רציתי לתת ערך, כתבתי כי אני אוהבת את הקהל שלי, רציתי לעזור לו, אבל בדרך אני לא בדקתי את זה אף פעם. ועכשיו שיש לי את הכלי הזה, אז אני יכולה לבדוק גם לפעמים מה לשנות, מה עובד, מה לא עובד. יש לי יותר בקרה על מה שאני כותבת. וגם מול הצוות שלי, אני יכולה, הכלים שקיבלתי זה גם לעבוד מולם, וגם להבין שאנחנו שונות, וכל אחת מביאה את הגוון שלה ואת הצבע שלה, ולהתפתח מהמקומות האלה. לגבי סיסטמים, אז אני חושבת שסיסטמים אצלי הם בעל פה, הם בדרך שבה אני מגדירה דברים, פחות קבצים במחשב, כמו שאצלך. זאת אומרת, אני יכולה להוציא נוהל ולהקליט אותו ולהעביר אותו, ואז שמישהו אחר יכתוב אותו. זאת אומרת, זה אני, הדרך העבודה שלי. אבל זה נכנס לראש, זה נכנס לראש שצריך סיסטם, ואיך מייצרים אותו כל הזמן, ואיך אני עושה התאמות לאנשים אחרים, גם ללקוחות שלי, כדי שהם יבינו שיש מבנה. אז בלי מבנה, אני לא יוצאת החוצה. אני חושבת שזה כלי מאוד מאוד גדול. אם בעבר הייתי יוצאת כי בא לי לומר משהו, כי יש לי משהו לשתף, כי יש לי איזה מוצר מגניב, אז היום אני רגע... מה המבנה, ואז עם זה לצאת החוצה. מדהים, אז זאת אומרת שאני גם, אתה יודע, אנחנו מכירים את זה כסיסטם, אבל זה באמת להשתמש בשיטתיות או מבניות או סכמה מסוימת שפשוט מקלה עלינו,
ולא צריך להמציא את עצמנו כל הזמן מחדש. גם עוגן, עוגן, כי אם עוגן, אני עכשיו... עוגנים. כן, כן, כי אם אני מתבלבלת, ואם אני לא יודעת מה, קורה משהו, אפילו מצב בריאותי, מחלה, משהו, אני תמיד חוזרת לעוגנים האלה, הם שומרים על העסק שלי יציב. כן, אני זוכר שהייתה תקופה שהיית צריכה לקחת רגע הפסקה מהעסק, ואני זוכר ששלחת לי איזושהי הודעה שאומרת שלמרות כל הרעש מסביב, את מרגישה כאילו מאוד, מאוד יציבה ומאוד בטוחה, כי יש באמת סוג של מעטפת שהיא לא רק את, ואת יודעת כאילו לתפעל אותה גם שאת לא זמינה 24/7. את זוכרת את הרגע הזה? אני זוכרת, כן, גם היו כמה עניינים בריאותיים במשפחה, ושממש הזמינות שלי הייתה אחרת, ועדיין העסק שלי, הייתי בו, עדיין הייתה לי נוכחות בו, והייתי חלק ממנו, וידעתי איך לנהל אותו ולנתב אותו, גם כשהזמינות שלי היא פחות. ואפילו, טסתי, הנה, אני בקוסטה ריקה, אפילו יכולת לנהל אותו, כשאני מרחוק, כשאני במדינה אחרת, כשאני מפרשי שעות, כשאני פחות עם טלפון או זמינה לטלפון, אז למצוא אמצעים אחרים. אז כן, זה נתן לי הרבה ביטחון לדעת שזה אפשרי. לגמרי, את יש לך, את כאילו מגשימה את החלום שלי להיות כזה בקוסטה ריקה ולנהל את העסק מרחוק, מתי שהוא יכול להיות זה יקרה. בוא. מדהים, אז קיבלת בעצם כלים, קיבלת מיומנויות, התגברת על קשיים. איך ככה זה השפיע לך על העסק ככה? אם את יכולה לתאר איך העסק שלך נראה עכשיו לעומת איך שהוא היה נראה קודם, מבחינת המסגרת שקיבלת, הליווי, התמיכה, הכלים, מה השתנה בעצם? מה השתנה? אז גם הוודאות שלי והביטחון שלי ביכולת שלי להשיט את הספינה הזו, לא משנה מה. וגם אני חושבת, זה ישמע קצת מצחיק, אבל גם הזוגיות השתפרה מאוד, כי כשלי יש ביטחון ואני לא מעורערת בעסק שלי, ואני יודעת שגם כשיש לי מקום שהוא פחות בטוח, או נניח זמן עם פחות הכנסה, אני עדיין יודעת לתווך את זה החוצה, לבן הזוג שלי, לילדות שלי, ללקוחות שלי, לצוות שלי, ואני יודעת שיש לי, יש לי דרך, ויש את הצעדים הבאים, ושמחו עליי כזה. אז בגלל שאני סומכת על עצמי, גם הסביבה שלי סומכת עליי, ומשתפת פעולה ומגויסת, וזה משהו שאני ממש לוקחת איתי הלאה, לשמר אותו אפילו, כי אני לא לבד, ואני לא חושבת שעסק צריך לנהל לבד, אגב, לא עסק שאנחנו רוצים שהוא יגדל כל הזמן, ולהקיף את עצמי בסביבה תומכת, זה משהו שאני מאוד מאוד לוקחת איתי, ולייצר לעצמי את הסביבה הזו כל הזמן. לגמרי, ממש ממש מסכים. נעמה, מה עם איזה כמה טיפים ככה למי שצופה, מי שצופה בהדרכה, בעלי עסקים, אנשים שרוצים לפתח עסק, איזה ככה טיפ, שניים, היית ככה נותנת להם, למי שככה רוצה באמת לגדול ולפתח עסק כמו שלך, עם צוות, וכבר מה שנקרא בשלב הבא? אז הדבר הראשון שהייתי מציעה זה באמת לדעת לבקש עזרה. לדעת לבקש עזרה, זו לא בושה, ההפך זו גדולה, זה לדעת שאני רוצה להתפתח ולגדול, ולהשיט את הספינה הזו בבטחה, וצריך מישהו שיהיה שם איתי, גם ברגעים המאתגרים והקשים, וגם ברגעים המשמחים והמרגשים, כדי שאני אוכל להפוך את זה לאיזשהו סיסטם בעסק שלי, שאני אוכל להטמיע את זה וללמוד מזה. ודרך העזרה הזו אני יכולה ללמוד. זה טיפ מאוד, איך אתה רוצה שאני אגיד אותו שוב? לא. כזה יצא לי כזה. מה?
אתה רוצה שאני אגיד אותו שוב? זה יצא לי לא, לא. כזה ממש מה... סבבה, אני חושב שהטיפ הוא פשוט לא, לא לחשוב שגם אם אנחנו יודעים הכל, אז, אז אנחנו פשוט צריכים לעשות את הדברים לבד. זה לא, לא הסיבה שלוקחים ליווי. פשוט צריך מישהו... מישהו ש, מישהו שיש חיבור אליו, מישהו שמבין אותי, מישהו שרואה אותי, מישהו שאני יודעת שלא הוא ירצה לקחת אותי למקום שלו, אלא הוא יראה באיזה מקום אני נמצאת ואיך אפשר להתקדם משם. שהרבה יועצים עסקיים שפניתי אליהם, הראו לי דוחות ואקסלים ותוכניות ואסטרטגיות וחשוב שתעשי ככה וככה וכדאי שתעשי את זה ואת זה, ומאוד הסבירו לי למה כדאי לי להגיע לאיפה שהם מדברים עליו, אבל הייתי רחוקה מזה וזה לא התאים לי אפילו ללוז שלי וליום יום שלי ולאימא שאני, ורציתי משהו אחר, רציתי מישהו שיבין אותי ויסתכל לי עמוק בפנים, וידע להוציא את זה ולפעול מתוך זה, ולא לנסות לקחת אותי למקום אחר. וזה מה שאני ממליצה גם, למצוא מישהו שיש חיבור איתו, שמדברים באותה שפה בערך, שיש את אותם, אותו סט ערכים, ומישהו שיכול ללוות, זאת אומרת, ממש ללוות, לקחת יד ביד מהמקום שבו נמצאים, לעבר נקודה אחרת, ולא מישהו שמנסה שאני אעשה את זה בריצה, או בואי בואי תגיעי לפה, כי כאן יותר טוב. אלא מבין לגמרי מאיפה אני פועלת. כן, אני חושב כאילו החידוד הוא באמת לא להסתכל רק על התוצאה, אלא באמת להסתכל על הדרך, וזה משהו שהרבה אנשים מפספסים, כשמחפשים, לא יודעת, את יודעת, יש המון, המון הבטחות של, בוא תעשה X כסף ב-X זמן, וסבבה, זה אפשרי לגמרי, אפשר להגיע לשם, אבל זה לא המטרה של ליווי, כמו ש... כמו מטפל. אפשר לעשות, אפשר להאיץ תהליכים, אבל בסוף, אחרי הטיפול, חוזרים פחות או יותר לאותה נקודת התחלה, ולא באמת מרגישים את ה... את התהליך עצמו. אז להתמקד גם בדרך, זה לא פחות חשוב, עם כל, עם כל הרצון להשיג תוצאות כאן ועכשיו, גם הדרך יש לה נפח מאוד מאוד, מאוד מרכזי, ומה שעולה לי, סתם ככה איזושהי תוספת, אני חושב שעוברים את השלב הזה של ה... אוקיי, אני מצליח לייצר הצלחות בזמן מאוד קצר, בתור נגיד בעלי עסקים, מטפלים, מאמנים, לא משנה מה, כן. ואז מגיע השלב שאת אומרת, לא בא לי לעשות את זה, לא בא לי להבטיח... את כל ההבטחות האלה, ולא בא לי גם אנשים שחושבים שב, לא יודע, שבוע, שבועיים, החיים שלהם השתנו. בא לי אנשים שמבינים את המשמעות של הדרך, ובא לי אנשים שמבינים בחשיבות הזאת, ועל זה בעצם מוכנים לשלם את הכסף הזה, כדי להתחייב לדרך, ולהבין שמהדרך הזאת הם התפתחו, השתפרו, ואז בסוף העסק שלהם, החיים שלהם השתנו. אבל לא מ... משהו שהוא כזה טכני, או טקטיקה כזאת או אחרת. כן, אני אגיד לך לגמרי, זה גם ככה מחבר להתחלה, מה שדיברנו עם האננס. אני חושבת שכשאני עוברת דרך עם מישהו, וגם כשאני עוברת דרך עם הלקוחות שלי, אז הלקוחות שלי וגם אני לומדים הרבה יותר גם על מקומות פחות נעימים בעסק, ואיך לצמוח מהם. ואם אני אהיה מכוונת תוצאות, והתוצאות יכולות להיות נפלאות, והכנסה מאוד גבוהה, אבל ברגע שיהיה משהו שאני אתקע בו בעסק שלי, ויהיה פחות נעים ופחות מוצלח, אז גם הנחיתה היא נחיתה מאוד מאוד ישירה וכואבת, לקרקע לא בטוחה. ויכאב לי, ואני אהיה אפילו עוד יותר מתוסכלת, אני לא אחזור לקו האפס, אני אחזור, אם כבר לקו האפס, עם תסכול מאוד מאוד גדול, ועם חוסר אמונה וחוסר ביטחון בצעדים הבאים, אולי אני אפילו ארים ידיים ואגיד, זהו, זה לא בשבילי. ואני לא רוצה להיות מכוונת תוצאות, אלא באמת להאמין בתהליך ובמה שהוא יכול לתרום לתהליך הלמידה שלי, והחוסן שלי כמנהלת עסק, ו... וזה מה שהייתי רוצה להעניק הלאה, ותודה שהענקת את זה לי.
מדהים, מדהים, זה לגמרי, לגמרי הדדי, את גם עושה את אותו דבר מול הלקוחות שלך, וזה ממש ממש כיף. עוד איזה טיפ ככה לסיום שהיית רוצה לחלוק עם הקהל? לא, יש לי מלא כאילו, וכזה אני כזה בבלקאוט, אז כי כאילו אתה מדהים, אני לא יודעת איך לתמצת את זה. את תגידי ואני אדייק את זה. כרגיל, כן. וואו, איזה טיפ. אז האמת שדיברנו על שתי טיפים. אחד, זה לא לעשות דברים לבד ולא להתבייש לבקש עזרה. הדבר השני, זה לא רק להתייחס לתוצאות, אלא באמת להתייחס לדרך, כן. שהיא הדבר המרכזי בתהליכים כאלה. ועוד טיפ שאני חושבת שהוא מאוד משמעותי, אל תנסו לעשות דברים כי צריך או כי חייבים, או כי ככה זה עובד, או עובד לאחרים. רק אנחנו יכולים לדעת מה העסק שלנו צריך כשאנחנו מחוברים לעצמנו, מחוברים למסרים שלנו, מחוברים לפתרון שאנחנו רוצים להציע לקהל שלנו, לטרנספורמציה שאנחנו רוצים שהוא יעבור, כשאנחנו מחוברים לזה, אז הרבה יותר פשוט לנו לעשות או לתכנן את המהלכים הבאים, אז זה לפעול מתוך חיבור ומתוך כנות מאוד מאוד גדולה, גם למה שלא טוב לי ולא מדויק לי, ולדעת לפעול עם הדברים האלה ולקחת ליווי גם, כי לא תמיד פשוט להגיע למקומות האלה בלי איזושהי הכוונה מקצועית. נעמם, נעמה, תודה רבה לך. תודה לך. היה כיף גדול לראיין אותך. ומאחל לך שתגיעי ביותר אנשים ובעלי עסקים, ומן הסתם גם אני. וזהו, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה.